הלימודים הוא אותו דבר, בשנה מעוברת זה מרגיש הרבה יותר. החורף ארוך, החופשים בטווחים אחרים, והשנה מאוד מאוד ארוכה, וברוך השם הגענו לסיום. והמבוגרים להמשיך במסורת של הצגת סיום, שהושקעו בה המון המון מאמצים, ופה המקום, גם פה המקום להגיד תודה לאבישי, הבמאי. ולשחקנים המדהימים בכיתות ט' וי' שעוד מעט נזכה לראות אותם. תודה לבתל שעשתה את כל התפאורה פה. ולשמוליק שמקדקד פה על כל הארגון הטכני. כמובן שמעל הכל מנצח המקהלה ראש הישיבה, ואיתו ליד המנכ"ל. אנחנו שמחים מאוד לראות אתכם פה. הרבה מכם הבאנו לפה כמה פעמים השנה, הורים, אמהות, אבות, סבים, ואנחנו שמחים גם הפעם הזאת לראות אתכם. מקווה שתהנו, מקווה שהתלמידים וגם אתם הורים תצברו כוחות בחופש. נתחיל לפגש בעזרת השם ב1 לספטמבר, כ"ח אב בעזרת השם. תודה רבה גם לנועם ורד, ששום דבר בישיבה כמעט לא זז בלעדיו. וזהו, אז בהצלחה לכולם. הפרעתי לך בזום? אתם כבר פה? שלום עליכם. מה זה שלום עליכם, אתם שואלים? שלום עליכם זה גם מה זה וגם מי זה. זאת ברכה שפעם כשהסבא של הסבא של הסבא שלי היה חי, היו מברכים כך אחד את השני. שלום עליכם. ושלום עליכם זה גם שם של איש, סופר, שקרא לעצמו שלום עליכם. למה אתם שואלים? כי זה היה נראה לו מצחיק. שלום עליכם, אהב לצחוק, אבל גם לבכות. והוא כתב סיפורים עצובים שמחים, מתוקים חמוצים. בסיפורים שלו הוא כתב הרבה על החיים בעיירה. מה זאת עיירה, אתם שואלים? העיירה זאת עיר קטנה. גם הסיפור שלנו מתרחש בעיירה כזו. עיירה קטנה, ליד הנהר, שיש בה שוק שאפשר לקנות ולמכור בו כמעט הכל. עגבניות, והרכבת שעוברת שם נוסעת כל כך לאט שאנשים יכולים פשוט לרוץ ולדבר עם הנוסעים. בעיירה הזו יש כיכר גדולה ובה בית כנסת, ולא רחוק משם יש חיידר. מה זה חיידר, אתם שואלים? חיידר זה חדר, חדר קטן שהילדים הם מגיעים אליו כל יום, ושם הם כתבו ושרו ושיחקו ורבו והתפייסו, והוא היה בשבילם גן ובית ספר ומגרש משחקים ביחד. ופונים בניות אדמה אישור רק היום. לא תתפסו, לא תגידו, לא ידעתי, לא שמעתי, רק היום. שלום עליכם אהב לכתוב הרבה על החיים בעיירה. כשהייתה בעיירה חתונה או בר מצווה
מצווה או ברית מילה, היו מזמינים לעיירה להקה של קלייזמרים. מה זה קלייזמרים אתם שואלים? קלייזמרים זה כלי זמר, נגנים. סבא של סבא של סבא שלי היה פעם קלייזמר כזה. הם הגיעו! הם כאן, זה הם! התזמורת הגיעה! הקלייזמרים כאן! הקלייזרים הגיעו! הקלייזמרים! סוף כל סוף החליט אישה לקחת, התאספו החסידים לראות את המוצלחת, את הרבי שאלו מה נדוניה תיתן לה, והשיב להם הרב אתן לה מה שאין לה. צ'יליבי צ'יליבים צ'יליבום צ'יליבום צ'יליבים בום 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 צ'יליבי צ'יליבים צ'יליבום צ'יליבום צ'יליבים בום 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 צ'יליבי שלום עליכם וברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. המוזיקה שלכם מביאה שמחה גדולה לעיר שלנו. אנחנו שמחים לראות אתכם. ולמה שלא תהיו שמחים, אני שואל? השמיים כחולים, הפרחים פורחים, והקלייזמרים כאן. במקום שיש קלייזמרים, יש שמחה. ופה אני מבין, השמחה גדולה במיוחד. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חנלי, הבת שלנו מתחתנת. איזו יפהפייה, אני כבר רואה איזה כלה יפה היא תהיה. ואני אח שלה, תורים לטוף עליהם. למה אתם צוחקים? אני באמת אח שלה. למה אתם צוחקים? אח של הכלה חשוב לפחות כמו הכלה. אנחנו צוחקים כי הוא לא יודע להגיד קוף וגימל. קוראים לו קופלה, אבל הוא אומר טופלה. ולאמא שלנו קוראים גאולה, אבל הוא אומר דאולה. מה זה משנה איך קוראים לו? העיקר שהוא קיים. והעיקר, שהוא ילד טוב. העיקר שיהיה שמח. יפה, נכון קופלה? אז כפי שסיכמנו, אנחנו נדאג לשמחה שלכם, ואתם תדאגו למשהו קטן על בטן ומשהו קטן על ענק. כמובן, בעירה שלנו יודעים לטפל באורחים, במיוחד אם הם מביאים שמחה לעיר. הכנו בשבילכם מקום נהדר, שתוכלו לגור בו דרכי החתונה. איפה נמצא המקום הנהדר הזה, אני שואל? שם! שם? כן, שם, לא רחוק מהנהר. לא רחוק מהנהר וגם לא כל כך קרוב לפה. כן, במחסן של רבינוביץ' הסוחר. במחסן? כן, סידרנו לכם שם יופי של מקום. בואו, אראה לכם את הדרך. התחלה, גברתי. איזה צליל ועוד אחד, ואז המנגינה פתאום לא הרגשתי לבד. תימן שבכיתי וחייכתי ושניהם בבת אחת. המנגינה הזאת הופיעה כמו מלאך. מעולם לא התרגשתי תולתך. מעולם לא התרגשתי תולתך. בחלומי אני אוחזת דעתינו, ובחלום פורט על מיתריו. תיזה הצליל הולך סביב, הולך ושב, ואני אחריו. הצלילים המרעידים זה כמו ריחוף, עם התווים תימת ויכולתי לעוף, כמו תזמורת קטנטנה או סחרחורת משונה. המנגינה הזאת והלב שלי נפתח. מעולם לא התרגשתי תולתך. מעולם לא התרגשתי תולתך. מה אתה עושה? מה זה? זה תינור. כינור, לא תינור. לא חשוב. למה אתה צריך כינור? קופלה, אני מקווה שלא תעשה לי בושות בחתונה. לא מספיק שאתה לא מדבר ברור, אתה גם מנגן לנו קופסה. אבל אני רוצה לנדן את כמו קלייזמר. קלייזמר. אתה לא יכול להיות קלייזמר. למה? כי קלייזמרים הם אנשים שלא... זה לא מתאים למשפחה שלנו וזהו. אבל אני רוצה ללמוד לנדן בתינור. לנדן בתינור? קודם כל תדבר כמו שצריך, אחר כך נראה. אני יודע לדבר. כן? אז איך קוראים לך? טופלה. טופלה. קופלה, לא טופלה.
ואיך קורא תרנגול? טוטוריטו. קוקוריקו. אתה תתחיל לדבר כמו שצריך. שאת תפסידי לדבר מתוך שינה. אני מדברת מתוך שינה. תן, את כל הזמן מדברת עם החתן שלך. את אומרת לו, חיים שלי, אני אוהבת אותך, חיים. תפסיק עם זה. חיים שלי. תפסיק עם זה. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך. אני אגיד לך, בוא לפה. אל תחסוך בבד, כי הילד הזה עוד יגדל. בסדר. אני רוצה שזה יהיה לו טוב גם לשנה הבאה. בסדר. אל תזוז, טופלה. אני לא יכול למדוד הוא ככה. לא יכול למדוד ככה. אל תזוז. נו, אל תזוז. טוב. מה אתה עושה? למה אתה זז? אני לא זז. שמעת אותו? בכינור הוא מנגן. תעמוד ישר ואל תזוז. אני רוצה שהכל יהיה מוכן בעוד שבוע. בסדר. לפני החתונה של אחותו. בסדר. שמעת אותי? בעוד שבוע. בסדר, גברת, את לא צריכה לחזור על כל דבר פעמיים. ושיהיה טיס. מה אמרת? טיס. כיס הוא רוצה. ושלא יהיה צר מדי, הבנת? צר מדי, אוקיי. תזכור כל מה שביקשתי ממך. לא צר מדי ולא קצר מדי. במותניים תאריך ולמטה תרחיב ושיהיה טיס. למה אתה כל הזמן מפריע? תיתן לי לדבר. איפה היינו? לא צר מדי ולא קצר מדי. במותניים תאריך ולמטה תרחיב ושלא יהיה סול מדי ולא יקר מדי. בעיקר לא יקר מדי. אתה זוכר הכל? זוכר הכל. יפה. אז אני משאר אותך כאן לסיים את המדידות ויש לי עוד המון דברים לעשות לקראת החתונה. מי היה מאמין? חנלה שלי מתחתנת. נו. יש אנשים טופלה שחושבים שצריך לחזור על כל דבר פעמיים. לחזור על כל דבר פעמיים. כאילו שאני לא מבין מה אומרים לי בפעם הראשונה. אני לא מבין. מה, אני לא מבין? מה, אני חירש? מה אתה רוצה עכשיו? אני רוצה טיס. כיס אתה רוצה. בשביל מה לך כיס? לשים בו את העולה שלי. יש לך עולה. לא, אבל יהיה לי. אמא לפעמים נותנת לי מטבעות, ואני שומר אותה מתחת למזרון. ושיהיה לי מספיק כסף, אני אתן עולה. תמו שלך. אתה צריך הרבה כסף בשביל לקנות עולה כמו זה. הנה, תסתכל כמה פטנטים יש לו. תסתכל. וואו. אתה רואה? וכאן יש לו פס מזהב אמיתי. אבל אני חושב שתחכה טיפה עם הכיס שלך, עד שיהיה לך עולה משלך. לא, אני אשים בטיס בינתיים את האוצר שלי. יש לך אוצר. ודאי. אבן, מקל, גולה, בהחלט אוצר יש לך פה. בשביל אוצר כזה אתה באמת חייב כיס, אין לי ברירה אלא לתפור לך כיס כזה. איפה אתה רוצה את הכיס שלך? כאן? אז כאן הוא יהיה. עכשיו הזמן ללכת, טופלה. יש לי הרבה עבודה, ואמא שלך רוצה שהכל יהיה מוכן בעוד שבוע. להתראות, טופלה. להתראות. הנה טופלה. שלום. לאן זה? הביתה. ומה יש לך מאחורי הגרב? אני, כלום. סתם אתה מסתיר את זה? אני לא מסתיר. אז תראה לנו. לא רוצה. תראה לנו! תחזיר לי את זה, נו. תחזיר לי את זה. מה זה לך? זה הדינור שלי. דינור שלי.
זה הכינור שלך? זה סתם קופסה וחתיכת עץ. תביא לי את זה, נו, תחזיר לי את זה. למה שברתם לי אותו? כי אתה ילד טיפש. אפילו את השם שלך אתה לא יודע להגיד כמו שצריך. אני תן יודע. כן? אז איך קוראים לך? טופלה. טופלה. די, עזוב אותי, די. תעזוב אותי. תגיד, קוראים לי קובלה. תורים לי טופלה. עכשיו תגיד, אני קופיל גלמן בגאולה, לומד אצל המלמד גרשון. אני טופיל בן טלון, וגאולה לומד אצל המלמד גרשון. טופלה. תעזוב אותי. די, תפסיק, די. מה אתם עושים? די, תאהב לי, די. מה אתם עושים לו? תעזבו אותו. למה? אתה לא רואה שאנחנו נהנים? אתם לא מתביישים שניים נגד אחד? זה לא עניין שלך, גלייזמן. תעזבו אותו אמרנו לכם. מה תעשו לנו אם לא? לא יודע. אולי... עכשיו תפרשו ממנו יפה, סליחה קופלה. לא שמעתי. סליחה. ענק, גלייזמן. קח, נגע את הדמעות שלך. מי לא היו? בני ושמולית, הם לומדים איתי בחדר. קוראים לך קופלי, נכון? אבל כולם קוראים לך טופלי, כי אתה לא מצליח להגיד קוף. אתם, עכשיו אתם תצחקו עליי? לא. אתם הבנים של הקלייזר, לא? כן. אתם יודעים לנדן בתינור? לא. אנחנו מגנים בקלרינט ובתוף. טוב. אנחנו מגנים גם על הרצפה. על הרצפה. אפילו על הגוף שלנו. אפילו על הגוף שלך. שלי? וואו, יפה. לא ככה, לפי הקצב. ככה. וואו, איפה למדתם לתופף תחת? אבא שלנו לימד אותנו. הוא לימד אותנו ואת אחים שלנו ואת אחותינו הקטנה. ואת אמא שלכם? לא. אין לנו אמא. מזל שיש לכם אחד את השני. נכון. ושאתם מנדנים ביחד. נכון? כן, ביחד. אנחנו הגלייזמרים. וואו. הלוואי ואני הייתי חלק מהמשפחה שלכם. אבא שלכם היה מלמד גם אותי. את רוצה ללמוד לנגן? תן. במה? תינור. בוא. אוקיי. תחשוב. בוא. לאן? לאבא שלנו, הוא ילמד אותך. עכשיו? כן. לא, אני לא יכול. בטח יצאת לאמא שלי, אני שמע מרוב דאדה. חשב שאתה מאוד רוצה. אני רוצה מאוד, אבל אולי מחר? טוב. אחרי לימודים? בסדר, אנחנו נחכה לך. דרך אגב, קוראים לי פיני. ואני ביני. להתראות פיני, להתראות ביני. מעולם לא התרגשתי תולתך, מעולם לא התרגשתי תולתך. איפה היית? אני כבר לא ידעתי מה לחשוב. כל הילדים חזרו מהחדר מזמן. תראה איך אתה נראה. המכנסיים שלך הרוסים והנעליים. מה עשית כל השעות האלה? כלום. כלום? 4 שעות זה הרבה זמן בשביל לא לעשות כלום. הייתי ליד הנהר. פגשתי שם מישהו. ליד הנהר? מישהו? ילדים. ילדים? חברים. חברים? תן, מהמשפחה של הקלייזמרים. מה עשית עם ילדים במשפחה של הקלייזמרים? כלום. עוד פעם כלום. מה לך ולילדים במשפחה שלהם? דיברנו קצת. הם הזמינו אותי למחסן של רבינוביץ'. הם אמרו שאבא שלהם יכול ללמד אותי לנדן בתינור. זה מה שהם אמרו. טופלה, אתה לא מבין מה זה להיות קלייזמר. איזה חיים יש לקלייזמר? איזה חיים יש לקלייזמר? לקלייזמר אף פעם אין בית, אין כסף.
הוא כל החיים נסחב מעיר לעיר, הוא מחכה שמישהו יזמין אותו לנגן במסיבה שלו. וראית איך נראים הילדים של הקלייזמר? איך? כאילו אצלם כל השנה פורים. מעילים צבעוניים, מכנסיים דוגמאות, לא אוכלים כמו שצריך, לא ישנים כמו שצריך, לא לומדים, חיים כמו הצוענים. מה, אתה רוצה לחיות כמו צוענים? אתה הרי ילד טוב, הכי חכם מכל התלמידים של גרשון המלמד. כשתגדל, אתה תהיה משהו, אתה תהיה מישהו. והילדים האלה, מה הם יהיו? סתם הסתובבו ממקום למקום עם כלי הנגינה שלהם. טופלה, אין לך מה לעשות איתם, תאמין לי. אבל אני רוצה ללמוד לנגן. תלמד לנגן, יש זמן, מה בוער? עכשיו אתה צריך להתרכז בלימודים שלך בחיידר. קופלה, חכה רגע. קח, זה בשבילך. 2 קופיקות שתוכל לקנות בשוק מהמתקים שאתה אוהב. תודה, אמא. ואל תשחק יותר עם הילדים האלה, בסדר? בסדר. כינור, זה מה שאתה רוצה. תן, הוא מתכוון לומר כן. אתה לא צריך להסביר לי. כשמישהו רוצה לומר עוד משהו, הוא לא צריך מילים. הלב שלו מדבר. אז אתה רוצה לנגן בכינור, מה? בוא. רואים שאתה ילד מיוחד. הכינור הוא יפה ומשובח מכל כלי הנגינה. והוא גם כלי הנגינה הראשון בעולם. הנכד של אדם הראשון נגן בכינור, דוד המלך נגן בכינור, וגם אני מנגן בכינור. יפה, נתחיל מיד בשיעור הראשון. עכשיו? מיד? בוודאי שעכשיו. אם לא עכשיו, מתי? טוב. מה זה? זה מטבעות. אני לא בטוח שיש מספיק. אם זה מה שיש לך, אז זה מספיק. חשובה הנשמה. נשמה יש לך? אני חושב. אתה חושב? תכף אשמע. ועכשיו קופלה, קח את הכינור. קח, ממה אתה חושש? אתה רואה? זה גוף הכינור. זו תיבת הנגינה שלו. ואלה המיתרים. גע בהם. כל מה שצריך לדעת לעשות, לגעת במיתר הנכון, בזמן הנכון, והכלי ינגן מעצמו. הנחת הכינור ככה, על הכתף. ועכשיו, מה חסר לנו? הקשת. הקשת. ביד הפנייה שלך, תחזיק את הקשת. ועכשיו תתחיל לטף את המיתרים עם הקשת. אמרתי ללטף, לא להכות. נעשה שוב. יפה, בעדינות. לא לנסר. עכשיו תגיד לכינור כמה אתה מתרגש. אני מאוד מתרגש. בלי מילים, רק עם המוזיקה. המוזיקה מדברת במקום והמילים נגמרות. וואו, טופלה, אתה כנר בלידה. מחיאות כפיים לטופלה. אני יכול עוד הפעם? שמעתם אותו, הוא רוצה עוד פעם. לא עכשיו טופלה. עכשיו אתה תשב כאן ותקשיב לנו. אבל אני מי שרוצה לדעת לנגן, חייב לדעת גם להקשיב. כולם הכלים שלהם, קדימה. אבא שלי, מר נפטולסקי, היה יום אחד כה עצוב כי שמע שקיים ניגון כה מושלם כה מופלא נהדר, ומי שמוצאו הופך מאושר. ניסה לחפש בכינור ובקשת את אותו הניגון שאוזנו מבקשת. אך לא, זה לא הניגון, אפילו לא בכיוון. מה זה הניגון הזה, ואיפה מוצאים ניגון שכזה? אבא, מצאתי, כך אמרתי אני, וכעת אנגן לך
לך את הניגון, הוא מתחבא בחליל כמובן. אך לא, זה לא הניגון, אפילו לא בכיוון. מה זה הניגון הזה, ואיפה מוצאים ניגון שכזה? ואז נעמדה אסתר, אחותי המתוקה, ותקעה בטרומבון שלה, שזה כמו חצוצרה. רק יותר ארוכה. מה אנחנו עושים כשעצוב לנו, או כשנופל עלינו הפחד? אנחנו תמיד מנגנים ביחד. מה אנחנו עושים כשעצוב לנו, או כשנופל עלינו הפחד? אנחנו תמיד מנגנים ביחד. ובסוף הנגינה הסתכלנו על אבא, ואבא אמר, ילדיי, משפחתי, זה היה הניגון, איך ריגשתם אותי, הצלילים של כולנו הם הניגון. מה אנחנו עושים כשעצוב לנו, או כשנופל עלינו הפחד? אנחנו תמיד מנגנים ביחד. מה אנחנו עושים כשעצוב לנו, או כשנופל עלינו הפחד? אנחנו תמיד מנגנים ביחד. ועכשיו טופלה, אנחנו צריכים לצאת להרגיע במרביצה של רב נחמן, ואתה צריך לחזור הביתה. אני אוכל לבוא לפה שוב? כן. בוודאי שאתה יכול. יש. אבל אל תספרו לאף אחד שאני בא לפה. למה? אבא ואמא לא יודעים? לא, אם הם היו יודעים, הם לא היו מרשים לי לבוא לפה. ככה. ולמה הם לא היו מרשים לך? כי הם לא רוצים שאני אסתובב עם קלייזמרים. ככה. אבל אני לא ככה. אני רוצה להיות איתכם. טופלה, אתה יודע שסודות תמיד מתגלים בסוף. בעיקר בעיה קטנה כמו זו של אחיימה. אני אספר להם, אני מבטיח. רק אחרי שאני אלמד לנדן. ואז הם יראו שאני מנדן, תולתח, יפה, ואני אספר להם. בסדר, טופלה. להתראות, טופלה. אין אמא של טופלה. טופלה בבית? לא, אז איפה הוא? אין קשר. לא חשוב. למה זה לא חשוב? ככה, מה שחשוב עכשיו הוא שלומד, ולא מסתובב ברחובות. בסדר. איזה קשר? איפה הוא לומד? מה זה אכפת לך איפה הוא לומד? לא אכפת לי שהוא לומד אצל מאיר המלמד. הוא לא לומד אצל מאיר המלמד? תעשה משהו, תעשה. גם ממש לא אכפת לי שהוא לומד בחדר של מנשה. הוא גם לא לומד בחדר של מנשה. מה אתה רוצה לדבר בחדר של מלמד? גם לא אכפת לי שהוא לומד אצל גרשון המלמד. מאיפה אתם יודעים שהוא לומד אצל גרשון המלמד? הוא לומד אצל גרשון המלמד? כן. תודה. היי, ילדים, בואו רגע. פושטקים. פעם באה לשרה, וממש רצו ילד. ושרה כבר הייתה זקנה, אז זה לא היה כזה נורמלי שיביאו ילד. היא גם הייתה הכרה? גם, יכול להיות, אבל הם ממש רצו ילד. והיא הייתה ממש זקנה,
אז היא ביקשה מאברהם שיעשו ילד. ואז הוא אמר לה שתתפלל ויקרה נס. נכון, ואז היא צחקה בכלל. איזה משהו? היא סתם בכלל צחקה. טוב, מה אתם עושים פה? פליז, יש בעיה? לא. טוב, גם שאלנו. איך ידעת איפה אני לומד? אמא שלך אמרה לנו. אמא שלי? כן. מה הרבה בטוח שלא יכול? אכלתי מהבוקר. אז מה? מה למדת בחדר? סתם, סיפורים מהתורה. סיפורים? אנחנו אוהבים סיפורים. ספר לנו. לא, זה לא מעניין בכלל. ספר. סיפור על אברהם אבינו. נו. שהייתה לו אישה. איך קראו לה? שרה. שרה כמו בת של החייל. הייתי שנייה. הייתה יפה? אני לא יודע. היא מאוד רצתה שיהיה לה ילד. כי לא היה לה. נכון, והיא אמרה לאברהם. אני יודע. היא אמרה לו, אבריימל, מתי יהיה לי ילד? אבריימל, מתי יהיה לי ילד? אבריימל. ואברהם אמר... הוא לא ענה לה. הוא רק הלך ושרק לעצמו. לא. אברהם אמר לה שתתפלל ושתדבר ושתרנס ויהיה להם ילד. כי אם אלוקים רוצה אפילו מטאטא יורה. תן, בדיוק. מה? ככה אומרים. אם אלוקים רוצה אפילו מטאטא יורה. הנה, אתן לך דוגמה. מה? לא. גדול. אם רוצים, זאת חרב של אביר. איזה אביר? מה הוא רוצה? וואו, פיני. עכשיו, אל תפריעו לי. אני נולד בקרקס. וואו. עכשיו תורך. אני לא יודע. תשתמש בדמיון, טוב עליה. אין לי דמיון. בטח שיש לי. אני לא יכול. תופלה, עצור את העיניים, כך תוכל לראות עולם שלם. אם תרצה תוכל ללכת על המים, כן, כל מה שאתה חולם. אבל בבית... איזה בית? יש ארמון. אבל החיידר... איזה חיידר? יש דמיון. תופלה, עצום את העיניים, לא תמיד הכל שחור לבן. יש צבעים, אתה רואה? מאוד חשוך פה. זה לא מה שאני רואה מכאן. בוא נפליג לארץ רחוקה, נשב על שפת הגם, נטבול את הרגליים, ואז נשכב ונסתכל בעננים, בצורות שהם צרים שם בשמיים. אני סופר, אני צייר, אני לוחם גדול, אני נגר, אני עיקר, אני זמר, אתה מוכשר, אתה רופא, אני מומחה, אני שופט, אני פוסק, אני מוכר, אני סייעת, אני ציפור, אני חמור, אני נדן תינור, אני נדן תינור, אני... תופלה, עצום את העיניים, כך תוכל לראות עולם שלם. אם תרצה תוכל ללכת על המים, בדיוק כן כל מה שאני חולם. בוא נפליג לארץ רחוקה, נשב על שפת הגם, נטבול את הרגליים, ואז נשכב ונסתכל בעננים, בצורות שצרים שם בשמיים.
שלום. קופלה, הבן יכיר לי. מאיפה באת? מאיפה אני צריך לבוא? מאיפה היה צריך לבוא? תגיד לי אתה. תגיד לה קופלה. מהלימודים? מהלימודים. ואחרי הלימודים איפה היית? ואחרי הלימודים, איפה היית? הייתי בחיידר. הוא היה בחיידר, כמו שנאמר, חדר חדר תרדוף. ומה עשית שם? מה אני צריך לעשות שם? מה הוא צריך לעשות שם? הוא למד, כמו כל ילד חכם. כמו שאומרים, מי שלמד בערב שבת, סופו שילמד כל השבת. למדתי. מה? מה? מה למדת? למדתי... כן? למדתי תורה. למה זה חשוב תולדה? אני אגיד לך למה זה חשוב. כי אף אחד לא ראה אותך שם היום. מה זאת אומרת? אז איפה היה כל היום? זה בדיוק מה שאני שואלת. החברים שלך, בני ושמוליק, אמרו שלא ראו אותך שם כל היום. וואי, שטינקרי. אז איפה היית היום? נמאס לי לשבת כל היום בחדר, תולתך קטן וסדור, שבחוץ השמיים בהירים, והציפורים מצייצות, והפרחים פורחים. אז יצאתי לטייל קצת, בטבע. בטבע? מי לימד אותך לדבר ככה? איך ככה? אתה יודע בדיוק איך. כמו איזה קלייזמר. החברים שלך, בני ושמוליק, אמרו שהם ראו אותך מסתובב כל היום עם החברים של הקלייזמר, עם הבנים של הקלייזמר. לא כל היום. עם הבן של הקלייזמר? מה לך ולבן של הקלייזמר? מה לזרזיר אצל העורב? שמעת מה אבא אמר? מה לחזיר אצל העורב? חזיר, זרזיר, זה לא משנה. שמעת מה אבא אמר? מה לך ולהם? הילדים האלה הם לא מתאימים לך. אתה הרי ילד חכם, אתה יודע לקרוא ולכתוב, והם מה? הם יודעים לנגן. יודעים לנגן. מה זה עוזר להם? בלילה, כשכל הילדים ישנים במיטות שלהם כמו מלאכים, הם מסתובבים עם אבא שלהם בכל מיני חגיגות. מה רע בחדידות? את בעצמך הזמנת אותנו לזה מהחתונה של חנלה. אל תתחצף. אתה רואה? הילדים האלה כבר לימדו אותו להתחצף. אני לא מתחצף. את באמת הזמנת אותם. ואתה אמרת שהם מביאים שמחה לעיר. להביא שמחה לעיר זה דבר אחד, ולשחק עם פרחחים כל היום במקום לשבת וללמוד זה דבר אחר. בדיוק. פרחחים. קלמן. הם יודעים לנדן. קלמן. הם מבינים ממוסיקה. קלמן. קופלה. מוזיקה זה יפה, ולפעמים היא גם מאוד מאוד מרגשת. אני זוכר שהייתי קטן, אהבתי להקשיב לזה שלישיית קלמן. תגיע לנקודה. קופלה. בקיצור, מוזיקה זה יפה, אבל אתה לא עוזב יותר את החדר באמצע היום. מה? ותמצא לך חברים חדשים. עכשיו, לך תביא את הספרים שלך, ובוא ותלמד איתי את כל מה שלא למדת היום אחרי בית ספר. מה? ביי, שלום. טופלה בבית? לא. זה לא טופלה שם? לא, זה לא טופלה. בסדר, למה אתם צועקים? בסדר, גם טוב. כן. לא רע. רק לא רע. החליפה הזו היא זהב טהור. זהב טהור אני אומר לך. חליפה כזו לא היית מוצאת בשום מקום. בשום מקום. נו. מה נו? ואפילו תפרתי בשבילו כיס. כיס! שיוכל להפנים בתוכו את כל ההוצאות שלו. טוב, שיהיה. אז כמה אנחנו משלמים לך? שלמו לי כמו שסיכמנו. לא פחות ולא יותר. בעיקר לא פחות. ואת הכיס אתם מקבלים בחינם. העיקר שהילד שלנו יהיה מרוצה. יש! כך. תודה רבה. שתהיה בשעה טובה. אמן. להתראות. מה אתה מסתכל? יש עוד המון דברים לעשות. יו, מה זה? העולה? יו. וואי, שכח את זה. יו, פס מזהב טהור. לא, אני חייב לחזור את זה. אני חושב ששכחתי כאן את העולר שלי. ראית אותו אולי? העולה? לא. הוא היה כאן איפשהו. צריך להיות כאן איפשהו. איפה שמתי אותו? כאן.
כנראה השארתי אותו בבית. כנראה השארת אותו בבית. להתראות טופלה. להתראות. למרות, אני כמעט בטוח שהשתמשתי בו כאן. הוא חייב להיות כאן איפשהו. איפה שמתי אותו? טוב, אני כנראה מתבלבל. אתה בטוח מתבלבל. להתראות טופלה. להתראות. אבל... שלום עליכם טופלה. שלום עליכם. להתראות. לילה טוב אמא, לילה טוב אבא. טופלה! מה זה? שמע מישהו? טוב. טופלה! מה זה? מה אתה רואה פה? אתה נראה מדמיין? טופלה, קום כבר! מה זה? מי זה שם? תרגע, מה אתה עושה לך? ביני וביני. מה אתם עושים פה? כלום. רוצה לבוא לשחק? עכשיו? למה לא? לילה? אתה פוחד מהחושך? לא. נו, אז בוא. בוא, נו, טופלה, יש לנו הפתעה בשבילך. טוב, חתור עדה. כל מקום אתה לקח את הסמיך, יש לך כמה כאלה. בוא. בוא. אל תשע שכנים, אל תשע שכנים. יום פיני! שקט, כל העיירה יושבת, תקנו בשקט. הלו! אל תעיר אותנו. אל תרוץ, מה אתה? אמרתי שם אנשים פה, תראה שקט. תעצום את העיניים, תעצום את העיניים. הוא לא ברגן. אני בלחץ. ג'יד עיניים. וואו. טאדאם! וואו, תינור! כן, חשבנו שאתה בטח מתגעגע אליו. שאתה שוכב לך במיטה, והנשמה שלך יוצאת קצת לגעת במיתרים שלו. איך ידעתם? כי כשמישהו אוהב מוזיקה, הוא יודע איך מרגישים כשהיא חסרה. קח, תנגן משהו. זה גירון של אבא. בעדינות? אבא יודע שגנב לו. שימו לב. טופלה, אתה ממש השתפרת, אתה כבר ממש יודע לנגן. תודה. ואתם ממש יודעים איך לעשות אותי שמח. אתם החברים הכי טובים שיש לי. אתה החבר הכי טוב שיש לנו. ואף פעם לא לי חברים כמוכם. לא היה לנו חבר כמוך. וגם לא יהיה לי. גם לא יהיה לנו. בואו נשמע שאנחנו חברים לנצח. יאללה, בוא נעשה... איך נשבעים? זה נורא קל, תן לי את הכינור. שמים ידיים. משלמים חזק ואומרים אנחנו נשבעים שנהיה חברים של טופלה לעולמי עולמים. אנחנו נשבעים שנהיה... אני נשבע שיהיה חבר של פיני וביני לעולמי עולמים. ולנצח נצחים. ולנצח נצחים. לעולם ועד? לעולם ועד. עכשיו שום דבר לא יוכל להפריד בינינו. בואו נחוט את השמות שלנו על העץ. קדימה, בוא. זה יישאר לנצח. וואו. מאיפה יש לך עולר כזה? מה זה? יש לי. יש פה את כל... וואו. תראה. כל השליפצקים שלנו. תראה כמה פטנטים. מה זה? מה זה? זה עכשיו. תראה מה זה פס. זה פס מזהב טהור. וואו, הלוואי והיה לנו עולר כזה. אתם רוצים עולר כזה? לא, אנחנו יכולים לרצות. בחיים אין לנו מספיק כסף לקנות כזה עולר יקר. אני יכול להביא לכם את שלי. באמת? ואתם תיתנו לי את התינור בתמורה. בהשאלה. ליום אחד. החלפות. תן, החלפות. וכשאנחנו נחזיר לך את העולר ואתה תחזיר לנו את הכינור? תן. אתה בטוח? 100%. יש!
יואו, תראה איזה סימבה. תראה איזה נדיר. פיני, רק ליום אחד, תן. ברור. עכשיו בואו נחות השמות שלנו על העץ. אל תעשו שטויות, אני חושב. פיני. ממורה. חברים לנצח. אני חושב שכבר מאוחר. אני חושב שאני צריך ללכת הביתה. תודה קופלי, אתה חבר אמיתי. לילה טוב. לילה טוב. בואו נראה את זה לאט. תראה את הפסר. איך הוא יגיד שם? הילדים האלה גנבים. אני לא גנב! הם גנבו את העולר שלי. הנה, טופלי, תגיד לו שלא לקחנו לו שום עולר. תגיד לו, נו טופלי, הוא בטוח שלקחנו לו את העולר. אתה מכיר אותם? מה? אתה מכיר? מה? אתה מכיר? הוא לא מכיר אותם. אני... כן? אני יודע מי הם. כן? אנחנו חברים הכי טובים. אנחנו משחקים ביחד. משחקים ביחד? משחקים ביחד? ממש לא. אני לפעמים רואה אותם ברחוב ואנחנו מדברים לפעמים. מדברים? הם הבנים של הקלייזרים. הקלייזרים? קלייזרים. ואף אחד לא לימד אותם שאסור לגנוב? אבל לא גנבנו כלום. אז איך הגיע אליך העולר שלי? זה לא העולר שלי, קונה! אבא. הנה אבא שלהם. מה קרה? מה קרה? הבנים שלך כנראה סחבו משהו שלא שייך להם. זה לא נכון, אבא, זה לא נכון. אנחנו לא גנבנו כלום. סחבו? את מה הם סחבו? את העולר שלי. לא הייתי עושה מזה עניין כזה גדול אם זה לא היה עולר יקר. עולר יקר מאוד. אתה בטוח שזה עולר שלך? בוודאי שאני בטוח. זה עולר מצופה שיניו. ושם יש לו פס מזהב אמיתי. אמיתי? אמיתי. אולי לעולר שלך יש לך תהום. מאוד מצחיק. אולי פשוט מישהו מייצר עולרים, וזאת הדוגמה היחידה שיודע לעשות. זה טופלי נתן לנו את העולר. מה? זה נכון, קופלי? אני? איך הייתי נותן להם את העולר הזה? מאיפה שיהיה לי עולר כזה? אבל אתה נתת לנו אותו. אתה נתת לנו את העולר, ואנחנו נתנו לך את הכינור. למה אתה משקר? אני לא משדר. קופלי, זאת האמת? מדובר כאן בעניין מאוד רציני. אני לא משדר, די, תעזור אותי, אני לא משדר. תראה, הבנים שלך כנראה מאוד רצו עולר כזה, וידעו שאתה לא תוכל לקנות להם. אז זה היה קשה להם לעמוד בפיתוי, והם לקחו. אבל זה לא נכון, לא... מה שאני מציע, זה שנפתור את העניין בשקט, בינינו. אתם תחזירו את העולר לחייל, ותעזבו בשקט את העיר שלנו. אבל לא לחייל. ואנחנו מצידנו מבטיחים שלא נדבר עם אף אחד על הפרשה הזאת, וכמובן שלא נפנה למשטרה. מי ינגן בחתונה שלי? נחגוג בלי הקלייזמרים. אנחנו מוותרים על התענוג. טוב, אני מבין שאין לנו ברירה. בואו, נעזוב את העיירה. אני מאוד מצטער. אמא, אבא. פיני. מה יש לך להגיד? אני לא התאמנתי. אז למה שיקרת? אני לא יודע, זה פשוט... פשוט מה? פשוט היה רק להאשים אותנו. שאתה בא למשפחה כזאת טובה ואנחנו סתם ילדים של איזה קלייזמר? לא, אני פחדתי. ממה? ממה פחדת? מזה שכולם ידעו שאני עשיתי את זה. ברור. אז היה רק להאשים אותנו. ההורים שלכם בטוחים שטופלי הוא כזה צדיק, אף פעם לא גונב ולא משקר. שרק הילדים של הקלייזרים, שקרנים. לא, זה ממש לא ככה. לא? אז לך אליהם. לך אליהם ותגיד להם שאתה גנבת ואתה שיקרת. ושאנחנו, שאפילו שאנחנו ילדים של קלייזמר, אנחנו יותר ישרים מסרגל. ובטח יותר ישרים ממך. אני לא יכול לאכזב אותם. ואותנו? אותנו אתה יכול לאכזב? תענה לי טופלי, אותנו אתה יכול לאכזב? חשבנו שאתה אחר, שלך יש לי שמה. ואתה בדיוק כמו כולם, אנחנו לא רוצים לראות אותך יותר. לא, פיני, תחזרו, אני מתחנן. פיני.
מעולם לא התרגשתי תולתך, מעולם, מעולם לא התרגשתי תולתך. ביני, ביני, תחזרו. ביני, ביני. כבר כמה ימים שהוא ככה. הוא קודח בחום ולא מפסיק למלמל. יכול לעזור לו, דוקטור? מה יש לו? קרה משהו בזמן האחרון? למה אתה שואל? כי יש לו מין סוג של קדחת עצבים. קדחת עצבים? מה זה קדחת עצבים? זה לפעמים קורה. אחרי שעוברים איזשהו אירוע קשה, אז הגוף נהיה חלש. אתה חייב לעשות משהו, דוקטור. אין הרבה מה לעשות. תמשיכו לענב באותיות קרואות על המצח, תנו לו לנוח ותתפללו שזה יעבור. ואין משהו שאתה יכול לתת לי אולי? אם הדבר הזה עובר, הוא עובר לבד. תודה רבה לך. אני אבוא מחר לעוד פעם מצות. חנן, תלווית רופא לדלת. ביני, ביני. אולי נקרא לילדים האלה לכאן? איזה ילדים? הבנים של הקלייזמר. הבנים של הקלייזמר. אחרי שגרשנו אותם? כן, הוא כל הזמן קורא למה, אתה לא שומע? ביני, ביני. למה קורה דווקא להם? אנחנו חייבים להביא את הילדים האלה לכאן עכשיו. איפה נמצא אותם? איפה אתם, ביני? נמצא. ניגש למחסן של רבינוביץ' ונשאל לאן הם עזבו. אין לנו ברירה. די, די. אבא ואמא יביאו לך גם את הירח אם צריך. גנב! גנב! אני לא דנב. גנב! אני לא דנב, אני לא דנבתי כלום. אני לא דנב, אני לא דנבתי כלום. תתפסו אותו! תתפסו את טופלה, הגנב! תעזבו אותי, די, אני לא עשיתי כלום. די, תעזבו אותי. די, לא רוצה. די, תעזבו אותי. גנב! אני לא דנבתי. אתה גנב, טופלה! אתה גנב! טופלה הגנב! טופלה, אתה גנב. טופלה אתה גנב! אני לא דנב. אני לא דנב. מה זה? למה חשוב לנו כך? תפתחו את כל החלונות, שכנס אור ואוויר. הילד הזה צריך להרגיש חיים. אבל עופר, תעשי מה שהוא אומר לך. או, עכשיו זה כבר יותר טוב. אתם יכולים להגיש יותר. טופלה. זה טופלה. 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 זה בסדר, זה בסדר. נסו שוב. טופלה. טופלה. קום. במקום בו המילים נגמרות, רק המוזיקה יכולה לדבר. סימן טוב, סימן של חיים. הבריאות, בחור. ויני, ויני. הוא מדבר! ימים שהוא לא פתח את העיניים ואת הפה. עכשיו הוא כבר לא יסגור אותו. זה אתם? כן. אני ממש מצטער. אבא, אמא, אני גנבתי את העולר. ביני וביני לא עשו כלום. אני ראיתי את העולר על השולחן ולא יכולתי להתאפק. ואחר כך פחדתי לספר לתונם שאני עשיתי את זה. אני מאוד מצטער. אתם תוכלו לסלוח לי? ננסה. הם ינסו, והם יצליחו. כן. כן, כן. כן, אנחנו סלוחים. ביני, ביני. ביני. אני כל כך מודה לכם שהסכמתם לבוא, ואני מתנצלת על כל מה שקרה. זאת הייתה טעות נוראה. לא נורא, אנשים עושים לפעמים טעויות. אבא. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לפצות אתכם על הטעות הזאת? אני חושב שיהיה בסדר אם תרשו לנו לנגן בחתונה של הבת שלכם. זה יותר בסדר. הרי אין חתונה בלי שמחה, ואין שמחה בלי מוזיקה, וכמובן שאין מוזיקה בלי קלייזמרים, כמו שאומרים... אנחנו נשמח לנגן בחתונה שלכם. ונשמח גם משהו קטן למלא את הבטן, וגם משהו קטן למלא את הענק. החתונה שלך נעלה, היא
חזון זה קצת יותר משמחה. כולם היו כל כך מאושרים, אבל יותר מכולם היו מאושרים פיני, ביני וטופלה. הילדים עליהם נכתבה ההצגה הזו כבר אינם, אבל השירים שהם שרו והניגונים שהם ניגנו חיים וקיימים. אני עצמי שר אותם עד עצם היום הזה. תשמעו, הערב הזה אנחנו מסיימים חטיבה, ואנחנו הערב הזה שעשינו חטיבה שלנו, לא היה מתקיים בלי כמה אנשים. יש לנו את אבישי הבמאי שלנו, יש עוד מישהו שצריך להגיד לו תודה ענקית, נוער הגלר שעזר לנו פה. יש עוד כמה, יש את בתל שעשה פה את התפאורה בכמה ימים, יש את הרב לורנס, הראש ישיבה, הרבנים שלנו של הכיתות, הרמים שלנו, ואביחי שבלעדיו כל התאורה והמזגן היינו נותנים לו מקום, ושמולי קקים, הרב אסף.